טוב, בסרטון זה אנחנו נלמד כיצד לפתוח חשבון ביוטיוב כדי שיוכל לשמש אתכם לכל מיני מטלות שונות, בעיקר להעלות סרטונים ולשתף אותם אחר כך עם אחרים בצורה קלה יותר. אז מה עושים? נכנסים לגוגל, וכמובן אנחנו נכנסים לגוגל שלנו, אנחנו רואים פה את הסרגל עוד פעם העליון, אנחנו נעשה פה היכנס, ואנחנו ניכנס כמובן עם השם משתמש והסיסמה של הג'ימייל שפתחנו. אז אני, כמו שאתם זוכרים, זה אהוד מלכה 82, שימו לב, בלי השטרודל והג'ימייל, רק את השם וסיסמה. אוקיי? וכמובן כניסת משתמש. ברגע שעשיתם את זה, שימו לב, אתם מקבלים עוד פעם דף שכזה דומה לגוגל, זה נקרא iGoogle. כרגע עזבו את זה, אני לא מסביר על זה, אני אסביר על זה בסרטון אחר. אבל אתם מקבלים דף כזה, שאתם רואים שכתוב פה iGoogle, ואתם רואים פה את השם, במקום ייכנס, כתוב פה את הכתובת מייל שלכם. זאת אומרת שזה דף אישי שלכם על הכתובת שלכם. אוקיי. עכשיו, אחרי שביצענו את הכניסה, עוד פעם אנחנו עוברים לסרגל כאן. שימו לב, אם אני רוצה ללכת לתיבת דואר שלי, אני נלחץ על ג'ימייל. אנחנו לא רוצים את הדואר, אנחנו רוצים את יוטיוב. אנחנו ניכנס ליוטיוב, ועדיין יוטיוב זה לא היוטיוב שלנו. מה זאת אומרת? עדיין לא נרשמנו. אז אנחנו ננסה למשל ללחוץ פה על העלה. אוקיי? נגיד אני רוצה להעלות סרטון, אבל הוא לא ייתן לנו, הוא יבקש מאיתנו להירשם. אז בואו נלחץ, העלה, והנה, הוא אומר לנו שניתן להיכנס באמצעות חשבון הגוגל שלנו, שזה חשבון הג'ימייל, והנה הוא כתב פה את הכתובת מייל שלי, ואני רק צריך להקליט את הסיסמה. אז אני מקליט את הסיסמה, ועושה כניסה. עכשיו הוא מבקש עוד כמה פרטים שאנחנו ניתן. למשל הוא רוצה הגדר את שם המשתמש והערוץ שלך ביוטיוב. אוקיי? אז שם המשתמש כתוב פה שלך יכול להכיל אותיות וספרות. אז כל אחד יבחר את מה שהוא רוצה. אני כותב נגיד אהוד מלכה. אוקיי, ותאריך לידה. בעצם הוא הראה לי שאהוד מלכה לא זמין, אז אני יכול לבחור פה אחד מהאפשרויות. אהוד מלכה 1. אוקיי. או שאפשר להישאר אפילו עם אהוד מלכה 82. בוא נבחר אהוד מלכה 1, זה לא משנה, זה שם משתמש. זה בעצם השם משתמש שיופיע ביוטיוב אחרי כל סרטון שתעלו, אז יראו את זה עם השם שלכם, שזה הסרטון ששייך לכם, או כל שם אחר שתבחרו לכתוב כאן. בואו ניקח את אהוד מלכה 1, זה לא משנה. תאריך לידה כמובן, 14 ליולי. אבל יולי, למה אין פה? איך יכול להיות? אוקיי, יש. לא ראיתי. מגדר זכר. פה בוא נראה מה כתוב. Let other find my channel on YouTube. YouTube, שלחו לי זה. אוקיי. פה בעצם אם אתם רוצים שאחרים יראו את מה שעשיתם, את הערוצים שלכם, אז אפשר להשאיר את זה, כן? למרות שגם ככה אחר כך אני אראה לכם איך להגדיר שהסרטון יהיה פרטי ולא בתוך הרשת. אנחנו לוחצים על הבא. פרטי שיתוף. אנחנו נשאיר פה את כל
פרטי שיתוף, שיעשו לכם לייקים על הסרטונים, להוסיף תגובה, יירשם כמנוי, סמן סרטון מועדף, כל האפשרויות שהם מצוינים, ואנחנו נעשה הסתיים. נלחץ על הסתיים. וזהו. זה בעצם היוטיוב שלכם. אם אנחנו נלך פה למעלה בצד שמאל, אתם רואים כתוב את השם משתמש שלכם, שפה יש את כל האפשרויות שאתם יכולים, אתם אפילו יכולים לקבל לפה דואר, אוקיי, עוד ועוד ועוד. אחד הדברים שאנחנו נשתמש בהם בעיקר זה העלאת סרטונים, שפה אפשר לראות העלה. אוקיי, איך אנחנו מעלים סרטון, פשוט מאוד. זה פשוט ללחוץ פה על העלאת סרטון ולעשות העלה. אבל כרגע בסרטון הזה מה שרציתי להראות זה כיצד לפתוח את חשבון היוטיוב. אני אראה עכשיו, אני אצא ואני אראה איך אנחנו נכנסים עוד פעם לחשבון יוטיוב שלנו, והפעם בקלות יותר כי כבר עשינו את ההרשמה. אז אני עושה יציאה, אתם רואים, פתחתי פה את הסרגל יציאה. אוקיי? ואני אעשה את זה ממש מההתחלה. בואו נלך ל-iGoogle. אוקיי, נעשה ממש ייכנס עם השם משתמש והכל. נכנסנו לגוגל, מקלידים את הסיסמה שלנו. הוא יכול כבר אוטומטית, האמת, לשמור לכם את זה, כמו שאתם רואים שהוא שומר את השם משתמש והסיסמה הקודמים שלי. .82 סיסמה, כנס. סיסמה לא טובה, רגע. אוקיי. לא, זה השם משתמש. שכחתי פה את ה-U. וכניסה. אוקיי. אתם רואים פה הוא כותב לכם, אם אתם בכרום וכדאי שתעבדו בדפדפן של כרום, שמור סיסמה הוא לעולם. אז אפשר לעשות פה שמור סיסמה ל-iGoogle, אבל עוד פעם, אם אתם לא מתעצלים אז כדאי לא, ולזכור את זה כל פעם. העדפה שלכם, אם כן, תלחצו פה על שמור סיסמה. מי שלא רוצה פשוט לוחץ פה על ה-X, מבטל את זה. אוקיי, אנחנו רואים שנכנסנו ואנחנו הולכים ליוטיוב. שימו לב, ברגע שכבר נרשמתם פעם אחת, התהליך שעשינו מקודם, אוטומטית אפשר לראות פה שהוא נכנס כבר ליוטיוב, ליוטיוב שלכם, כי כבר עשינו את הכניסה בגוגל, וברגע שבאי גוגל אני בוחר יוטיוב, הוא נכנס כבר תחת שם משתמש לי. אם לא נעשה את הכניסה וניכנס אז ליוטיוב, אז הוא יבקש מאיתנו את הסיסמה, ואנחנו נקליט ואז ניכנס. אבל תמיד כשלב ראשוני נכנסים לגוגל, מכניסים את השם משתמש של הסיסמה, ואז כל החשבונות שלכם בגוגל פתוחים, כולל היוטיוב, אבל בתנאי שעשינו את התהליך שהראיתי עכשיו. זהו, נרצה להעלות סרטון, אעלה, ולחוץ פה על העלה סרטון. אני אעשה סרטון בנפרד לאיך מעלים סרטונים ביוטיוב וכיצד לשווק אותם ולשלוח אותם הלאה. מקווה שהבנתם. נתראה בשיעור הבא.